הופיע, ובצדק רב, בחוכמה רבה, בסיום של הסרט הפסנתרן של רומן פולנסקי. הקטע שבו אותו פסנתרן יהודי פולני בשם שפילמן, ואטיסלאב שפילמן, אחרי שהוא נשאר בגטו ורשה, צל אדם, רוח רפאים מהלכת, אור ועצמות, הוא נשאר שם במהלך כל המלחמה, ואנחנו ממש מגיעים לסוף של המלחמה, ואז נפתע לתוך איי החורבות האלה, נכנס קצין הנאצי, השטן בהתגלמותו, פוגש אותו, שואל אותו, מי אתה? מה אתה עושה פה? הוא אמר, הייתי סנטרן. ואז באופן מוזר, הקצין לא הורג אותו, אלא פשוט יש שם איזה פסנתר, יש לנו את הנגיעה. אז הוא ניגש בידיים רועדות, והכפור הזה מנגן את הדבר הבא. מישהו מכיר את היצירה הזאת? אז שופן היה מאמין, קתולי, אבל הוא מעולם לא כתב רקוויאם, זה הרקוויאם, הבלדה הזאת הרקוויאם, והוא רקוויאם הרבה יותר אכזרי, הרבה יותר בוטה מכל הרקוויאם שאי פעם נכתבו, מכיוון שאומנם הוא רק 8.5 דקות בערך של מוזיקה, זאת נחשבת בשביל שופן יצירה מונומנטלית, כמו סימפוניה של שעה של מאלר, השמונה דקות האלה, אבל זה בפירוש יצירה שמדברת על מוות. גם בהתחלה, במנגינה עצומה, ובמיוחד בקטעים האלימים שבהם שופן לראשונה, פעם ראשונה ואחרונה בכל הכתיבה שלו כותב קונלפיוט פורצה פוסיבילה, כן, זאת אומרת, הכוח הפיזי הכי גדול שיש. אוונגרד, התפרצות של יצרים. יש רגע אחד שנשמע, לי הוא נשמע כמו צרכה, ממש, אני לא אדגים לכם, זה כמו צרכה אנושית של אדם בסוף חייו. יד ימין עולה שם עד למעלה וממש צורחת. המוות, ואז יש סולם כזה, הוא עוצר, והוא כותב על וזה הסמל של המוות. כי מה זה? זה בעצם זיכרון רחוק למרש פונברה, למרש האבל, לזה. זיכרון סמלי, אז זה הסמל של ואז פתאום מופיע, כמו שהקצין הזה שם מופיע, השטן. הצלילים הללו, מי ביד ימין, עושים אותם ביד שמאל, הם יוצרים מרווח שנקרא מרווח השטן. ושופן בכוונה כותב את זה בצורה כזאת. טירוף מוחלט. עכשיו, אז תגידו, זו יצירה כל כך מזעזעת וכל כך טרגית, אבל מה הכוח שלה? שבלב היצירה, לפתע, הופיע הדבר הבא. ואם מישהו מכם, או מי
שמישהו בעולם בכלל יראה לי מנגינה יותר יפה מבח ועד ביונסה, שנכתבה בעולם המערבי, המזרחי, הצפוני או הדרומי, על ידי איזשהו בן אנוש, אני נותן לו את הסטודיו הזה במתנה. זאת פשוט המנגינה הכי יפה בעולם, הכי טהורה בעולם והכי מאוהבת בעולם. זו יצירה, זו מנגינה של חיים, זו מנגינה של תקווה, זו מנגינה של תמימות, נעורים. אין בה שום דבר עם המוות, זו המנגינה הזאת. ושופן בעצמו כל כך מתלהב במנגינה הזאת, שיותר מאוחר ביצירה הוא כותב... לשיא האקסטזה, אתם שומעים שזו אותה מנגינה, אבל תראו למשל, השטן משתלט, המוות משתלט. בתוך שיא האקסטזה שלה היא מורעלת, מישהו יזריק לרעל והיא מתקפלת והיא מתעוותת והופכת לטירוף. והיצירה הזאת, זאת כבר לא יצירה של גרציות, זאת כבר לא יצירה של אצילות, זאת יצירה של... הוא חדר למקומות מאוד אפלים באישיות שלו, בגוף שלו, בנפש שלו. הוא אגב היה אדם קטן, נמוך, חיוור, נורא חיוור, חולני, הוא כנראה היה חולה בשחפת, כך אומרים, לא, אנחנו לא יודעים בדיוק. במשך הרבה מאוד שנים, הוא כל חייו השתעל, הוא היה חלשלוש, ממש עלה נידף ברוח, והוא באמת מת בטרם עת, ובגיל 39, והוא היה גם נשי. הטיפוס כזה... יש לי איזה מילה ביידי, שכחתי את המילה ביידי, כזה צפלון כזה... או ביסמה. ולכן החברה שלו, הייתה אישה, לפחות זה, השם שלה היה אורורה דובואה, זה היה השם האמיתי שלה, אבל היא הייתה, היא נודעה בציבור בשם ג'ורג' סנד. ג'ורג' זה שם של גבר. יש מי שיודע מזה ג'ורג' סנד, היא הייתה סופרת, מאוד לא מוערכת בזמנה, הרבה יותר מוערכת היום, היום הרבה יותר מעריכים עם ג'ורג' סנד, אבל חוץ מזה שהייתה סופרת, שזה המקצוע הגברי ולא נשי, ובחרה לעצמה שם של גבר, היא הייתה הולכת עם שיער קצר, בלי פירות, בלי סמלות, עם מכנסיים, מה שהיה מאוד לא מקובל, הייתה מעשנת סיגרים, הייתה מדברת עם הגברים בגובה העיניים, הייתה פשוט גברית. היום אנחנו מסתכלים על סוג כזה של אישה בהרבה הערכה והערצה, אבל אז היא הייתה מוקד של לגלוג חברתי, למרות שהיה לה תואר אצולה, הייתה ברונית. ושופן התאהב בה, והיא בו, והם נשארו עד יום מותו ביחד. אז אפשר להגיד שזה היה סוג של הקומפנסציה ההפוכה לאישיותו. אבל ביצירה הזאת יוצא ממנו, ממש שד יוצא ביצירה הזאת. זה לא קורה, לא ברמה הזאת באף יצירה אחרת שלו. זה הבלדה מספר אחת.